שלום לכם צופים יקרים, אגיש לפניכם היום סגולה נפלאה לאישה שהיא בהיריון כדי שההיריון יהיה תקין בעזרת השם. שהבעל יאמר בכל יום שלוש פעמים אם אפשר, מזמור צדיק א' בספר תהילים, זה מזמור מיוחד של שמירה, יושב בסתר עליון. יגיד את זה שלוש פעמים כל יום אם אפשר, זה מזמור צדיק א', יושב בסתר עליון. והאישה עצמה תגיד את שני מזמורי התהילים הראשונים בספר תהילים, מזמור א' ומזמור ב', זה מזמורים קצרים פעם אחת ביום. זה מזמורים מיוחדים של שמירה, לשמירת ההיריון, שיהיו בשורות טובות והיריון תקין.